השקט, כתבה ריקי זקן. לשקט יש קול משלו, השקט רוצה שנקשיב לו. מילותיו נישאות על עלה ברוח, את שיריו הוא נוסע לנן. יכול להקשיב כל מי שמעוניין. לשקט יש קול משלו, בלילה מתגנב לו חרישית, על כל כרית מניח שיר. לשקט יש קול של זמיר, קולו של השקט זעיר. את דממת החושך אל השחר מעביר. קולו של השקט תמיד באוויר. הוא תמיד שם, ממתין לי ולך, שנקדם פניו בשמחה. שנעצור כרגע, אפילו רק לרגע, והשקט יגיע, והוא ינחם וירגיע. ייתן מכוחותיו הנעלים, בכל פעם שאנו אליו מגיעים. מותר לפעמים לעצור את המילים. מותר לפעמים רק לשתוק, רק להרגיש. מותר להיות רגיש. לבקש בנימוס, להקשיב לשקט כרגע, אפילו רק לרגע.